לגלוש בחושך זה לגלוש עם האינסטינקטים שלך, עם הידע, עם הניסיון, להכיר את החוף שאתה גולש בו, כי זה הכל נראה שונה בחושך. זה מרגש, אני גלשתי כמה פעמים בלילה בחיים שלי. זה מוזר מאוד, כי אתה צריך די להרגיש את הגל ולא לראות את הגל, כי אתה לא רואה את הגל. זה ממש להשתמש בנשמה שלך, בספיריט של להיות גולש, ורק למצוא את הגל ומשם זה להרגיש אותו. קודם כל, לילה זה רומנטי. נעים שיהיה רומנטי. והעניין של הגלשנים עם התאורה זה דבר מדליק. בעצם מה שאנחנו רואים פה זה גלשן בטכנולוגיית לד, זה גלשן שבעצם עשו אותו כבר באירופה. מה שאנחנו עשינו בעצם מרגע שארתור ואורן הרימו את הכפפה, אנחנו בעצם שיפרנו את הטכנולוגיה הזאת. הפעם הראשונה בישראל, והאמת היא שלמעט באוסטריה זה לא משהו שבוצע במקומות אחרים בעולם. אנחנו הולכים לראות 5 גלשנים ממותגים במותג שלנו, שמצוידים בלדים, כשהרעיון הוא לחבר בעצם את האירוע ואת הפעילות ואת הגלישה למותג שלנו. מסטיק 5 פתאום פנו לאורן Out of Nowhere, רוצים לעשות סשן גלישת לילה עם ניאונים. אמרתי, מה זה ניאונים? אז זה כמו הם שעשו באוסטרליה, וזה אמרתי, אמרו לי, אתה יכול? אמרתי, אני יכול. הבאנו את כל הגולשים הכי טובים שאנחנו מכירים, אורן וייס, האלוף הארץ האגדי שאני גדלתי עליו, טל ספורטה שגולשת מדהימה, ואלי פיניש שהוא גם גולש נשמה. השנה החלטנו לקחת את זה לעוד מקום חדשני, משהו שמדבר עם המותג, עם הקהל הצעיר שלנו, עם גלישה שהוא משהו שמאוד אהוב ומאוד מדליק, וגלישה בלילה זה משהו שעדיין לא נראה בישראל. אנחנו זינקנו על הרעיון הזה, היה שילוב פה כמובן של אורן וארתור ושלי ביחד ואינטרסרף כמובן, וזה מה שיצא, כמו שאתם יכולים לראות את הכיף הזה, זה כיף ענק לגלוש איתו בלילה. אני מאוד מאוד אוהב לגלוש עם מסטיק, האמת, כאילו, יש לי אנרגיה. תמיד כשאני מחכה לגלים, יש לי 1001 התעסקויות, החולצה, המכנס הזה. אז אם יהיה לי מסטיק בפה, אני פשוט יישב ככה, ילעס אותו, יחכה לגלים. יכול להיות האופציה מעניינת, חבל הזמן, פתרון טוב. בתוך הזכוכים, המים שקטים. מתי אתה גולש? גולש מגיל 14 כזה, בילדות בנתניה. עד גיל 20, עשיתי הפסקה מוזרה של 9 שנים, לא ברור למה, קרה שם משהו ב9 שנים האלה, ואז חזרתי לפני, בקיצור, בגיל 29 חזרתי, ומאז אני גולש, אני בן 37, אתה עושה את החישוב. אבל מי אני לעומת המקצוענים? אתה יודע, יש פה את אורן וייס וטל ספורטה וארתור ו... איך קוראים לחתיך הזה פה? אלי גולש איתנו המון שנים. אני מעריץ אותו בתור הקלי סלייטר של עולם המשחק הישראלי. גולש שוחט, הוא מדהים, הוא אחד הגולשים המוכשרים שיש. סוג של קלי סלייטר ישראלי כזה, כי הוא גם ילד יפה. קלי סלייטר אבל הקריח, ועומר לא נראה שהוא הולך להקריח. איך היינו גולשים על הגלים? לגלישה זה הרמוניה, זה... מעבר לאתלטיות שאתה צריך וההרמוניה של התחברות לטבע, יש משהו מאוד רוחני בגלישה. ויש לך עוד דבר אחד שהוא המחויבות האישית שלך בתור גולש, לשמור על הספורט הזה קרוב אליך גם כשאתה מתבגר. הדבר הכי מדהים בגלישה, שאין מדיניות ואין גיל ואין צבע ואין כלום. אז זה היה מוחלטת, אתה לא רואה שום דבר עד שאתה על הגל. כשאתה על הגל, הגלשן מאיר לך את זה. אנחנו צועקים, בגל, בהתקפה, לך על זה, אתה במקום. אתה לא רואה כלום. כלום אתה לא רואה. מכיר את זה שיושב בסיני והולך האור? שיש הפסקת חשמל בסיני וחשוך? אז פה יותר.
אבל אחת החוויות, לא? משהו מיוחד לאללה. משהו נגע לי בביצים במים, לא יודע מה, אני מקווה שזה לא אחד מכם. זה אני בטוח. יש לו ביצים רכות. אבל זה היה נעים. זרמתי עם זה. זה מדהים. פשוט מדהים להיות במים, בחושך, להיות על כזה דבר, ולגלוש, זה הופך לחוויה אחרת. ברור שזו תחילת דרך חדשה, כי אין ספק.